עוד דבר אגיד לכם, היה בשנת תפשין כפבית, עשו סיום מסכת שבת, רצו לעשות סיום מסכת שבת בצד רבי שמעון. החליטו לקיים את הסעודה במירון בצד הציון של רבי שמעון בר יוחאי. הזמינו רבנים גדולים, היה מגיד השיעור, מורנו חמי יוסף עדס עד אבא שלו. הוא היה מגיד השיעור. בא, יבוא ראש הישיבה, מרן ראש הישיבה היה רבי יהודה צדקה, והיה חבי ציון אבא שאול, גם כן מורנו ראש הישיבה, והזמינו את חמי עובדיה שיבוא. כי השיעור למעשה היה של חמי עובדיה. אמר להם, אני לא יכול לבוא. למה אני עסוק בלימודים שלי? ואני לא יכול לבוא, אני רוצה ללמוד ובדרך יהיה לי קשה ואני רוצה ללמוד תורה, לא יכול לבוא. טוב, נסעו בלעדיו, היה בלילה נסעו, שעה 11 בלילה, היה בעל בית הכנסת שושנים לדוד, חכם משה חי עליו השלום, שרבני, הוא בעל בית הכנסת, כולכם הכרתם לו. בא אליו בעל כף החיים, רבי יעקב חיים סופר בחלום, בשעה 11 בלילה. הוא יושן, בא אליו כף החיים. אומר לו, קום, לך. כף החיים הוא היה כל הזמן לומד בשושנים לדוד. זה היה המקום ללימודים שלו, ושם גם היה כותב. הוא היה גר שם למטה, ולומד למעלה בשושנים לדוד. לכן בא בחלום אצל רבי משה חי שרבני, בבית הכנסת שושנים לדוד. אומר לו, תשמע, לך לחכם עובדיה, תגיד לו, רב שמעון בר יוחאי מחכה לו במירון, שיסע. זה מתעורר, אומר, מה אני אלך לחכם עובדיה? יגיד לו רב שמעון, מה אומר לי זה? אמר, אני ממשיך לישון, אני לא יודע מה זה. ממשיך לישון, פעם עוד פעם. בא אליו כף החיים. אומר לו, תלך לרב ותגיד לו, שרב שמעון בר יוחאי מחכה לו במירון. תקום! הוא אמר, זה לא סתם. לקח מונית, אמר למונית, תחכה פה, אולי תסע איתי למירון. תמתין פה. עלה לבית של חמי עובדיה, חמי עובדיה פותח לו את הדלת. אומר לו, שלח אותך כף החיים, להגיד לי לבוא לרבי שמעון בר יוחאי, כבר הכנתי את עצמי, תעלה למונית. נעלה. הגיע לרבי שמעון בר יוחאי, ועשו שם הסיום, כולם התפלאו. מה פתאום, אחר כך ספר לנו רבי שמעון רבי משה חיים, מה שקרה, איך שרבי שמעון בר יוחאי קורא לו למאור העולם, זה רבי חמי עובדיה, קורא לו, תבוא, אני ממתין עליך, שתבוא לסיום, מסכת שבת, זה בחינת רבי שמעון, שבת, מה שבת השם קודש, אב רבי שמעון קודש, תבוא, בא, יש מזה תמונה, אני שם אותה תמיד אצל באוהל אצלנו, של רבי שמעון בר יוחאי, שם אותה תמיד את התמונה הזאת, איך שיושב חמי עובדיה וכל החכמים בסיום הזה, בשנת תשכ"ב, זה פלא פלאות.